מה קורה אנשים? כאן ארמי סימפ. פעם אני רוצה לעשות סרטון נוסף שבו צופה אחד מהערוץ שאל שאלה והוא שלח לי הודעה לאימייל. דרך אגב, אם גם אתם רוצים שאני אעשה סרטון על השאלות שלכם, תשלחו לי הודעה לאימייל. האימייל מופיע לי על המסך והאימייל מופיע בתגובות. קוראים לו איתן ואיתן שואל... האם שווה להיות מדריך קרב מגע כל השירות, והאם זה תפקיד שווה לדעתך? אז איתן, לא בדיוק הבנתי את השאלה, מה זאת אומרת שווה? מה, שווה מבחינת כסף? שווה מבחינת uh, תא? שווה מבחינת משמעות? אני אנסה לתקוף את השאלה הזאת מכל מיני היבטים. בשבילי היה שווה להיות מדריך קרב מגע, בואו נתחיל מבחינת התא. הייתי יוצא כל חמישי הביתה, אף פעם לא הייתי סוגר שבתות. חוץ משבת אחת מאוד חריגה שסגרתי, וזה מתוך השנה שהייתי בשיזפון, בתור מדריך. והיו לי גם תנאים נוספים, למשל, היה לי את המפתחות לחדר כושר, מפתח לאולם, אז כל המתחמים שקשורים לספורט, היה לי גישה אליהם, מתי שבא לי, יכולתי לפתוח את החדר כושר גם כשהוא היה סגור, לכלל החיילים בבסיס, וזה היה די מגניב, כי אנשים כזה, אתם יודעים, היו צריכים להיות נחמדים אליי, קצת יתר על המידה, בשביל, אתם יודעים, שאני אתן להם גם לפעמים לבוא איתי לחדר כושר ולהתאמן איתי ביח תמיד כולם יכולים להתאמן בערב אף פעם לא היו לי מסדרים, מסדרים זה אומר שצריך לשטוף את החדרים ואז לרדת למטה להרחבה דגל ולשיר את התקווה עם הרס"ר ושהרס"ר בודק אותך אז אני אף פעם לא ראיתי את הרס"ר כזה ממש קרוב פנים אל פנים חוץ ממקרה אחד של סוף השירות מי שרוצה, אני יכול לשים קישור אני עשיתי סרטון עם עוד צופה, מה זה עם עוד צופה? עם עוד חבר שהיה לי מהבסיס מה ושם דיברנו על מה שהיה אבל לא משנה בכל אופן גם כן פשוט התנאים הם ממש טובים פשוט התעסקתי בלאמן להתאמן ולאכול למרות שלהתאמן זה כי כשיש הרבה אימונים אז קשה לשמור על שגרת אימונים רגילה. אז זה מבחינת התנאים. עכשיו מבחינת המשמעות. אז כן, אז לדעתי שווה להיות מדריך קו מגע. זה מאוד משמעותי, אתה מעביר אימונים לחיילים, לא, רק, לא סתם חיילים, ללוחמים, והם מודים לך בסוף האימון ומעריכים אותך. אני צריך לציין אבל שזה גם תלוי באיזה בסיס אתה נמצא. אם אתה על תקן מדריך ואתה סתם באיזה בסיס ג'ובניק עם האפן, אז אתה לא, לא תרגיש את זה כל כך. כמו <מושה> שאני הייתי במקרה הזה בחצי הראשון של השירות, נספר על זה בסיפורים מהחיים, <laughs> <laughs> בהמשך. זה לא רק אימונים, זה גם הקפצות קרב מגע, שאתם פשוט מקפיצים את ה... או יותר נכון, המפקדים, באמצע שבוע המלחמה של החיילים שלהם, לוקחים את החיילים, מעלים אותם על ציטוט קרב מגע, ואתם עושים להם מין מסלול כזה של התקלות קרב מגע וכאלה, כמו מכות סכין ונשק, וזהו, וכן, זה מבחינת המשמעות, אני חושב שזה מאוד משמעותי. ובואו נתחיל לדבר אולי קצת על הדברים שזה נותן לך לאזרחות, זה משהו מעניין. אני רוצה שנייה לעשות הפסקה כי הגענו לתגובה, אתה שבוע. מונסטר אומר, למה התגייסתם בסרטון קונטר שלך קראת לחיילים כובשים? שמע, אתה חתיכת עיבוד של הדבר, אני לא מבין איך אתה לא מבין את זה עדיין. בואו, אני לא מבין? אני לא מבין איך אתה תומך בכיבוש. בתחילת הסרטון שאני לא שמאלני, הנה, תסתכל, תקרא. הקורס עצמו שעושים בצבא, הוא לא תקף לאזרחות. כשאני אומר תקף לאזרחות, זה אומר שאתה יכול לבטח את עצמך, לעשות לעצמך ביטוח, שחברת ביטוח תסכים לבטח אותך. או שבכללי יכירו בזה באזרחות, באזרחות זה די שונה. אממה, זה נותן לך הרבה ניסיון הדרכתי ועמידה מול קהל. אז אם אתה חושב שאין לך את היכולת לעמוד מול קהל, ואתה מתבייש, או קצת חסר ביטחון, אז... תסיר דאגה מלבך ותדע שברגע שאתה תיכנס לשגרה כזאת, שאתה כל יום צריך לעמוד מול קהל ולדבר מול אנשים, בתנאי שגם יש מישהו שמסתכל מהצד ואומר לך מה עשית נכון או לא נכון, אז אתה תשתפר בזה. אני בהתחלה היה לי קשה לעמוד מול קהל והיום אין לי בעיה בכלל. למעשה יש לי יותר ביטחון לעמוד מול אנשים מאשר מול בן אדם אחד. ודרך אגב, גם ביבי... הוא גם כן מרגיש יותר בטוח לדבר מול, מול קהל ולא על אחד על אחד. זה דרך אגב כי כשמדברים מול קהל זה בדרך כלל אתה מדבר והשאר מקשיבים וכשזה אחד על אחד אז הבן אדם השני יכול להתקיל אותך בשאלות ואתה יכול לפעמים לא לדעת וזה יגרום לחוסר ביטחון. אז זה סתם משהו שתדע. אני אחרי הצבא, אני עבדתי קצת בהדרכות קרב מגע. בתחילת הקורונה הוציאו אותי לחל"ת, מאז לא חזרתי לזה, מכל מיני סיבות. בחוץ אפשר להרוויח בהדרכות קרב מגע. אם אתה עושה את זה פרטי, זאת אומרת, אם אתה פותח חשבון במס הכנסה, אתה יכול לעשות בין 100 כזה 120 שקל לשעה. אבל שים לב שגם יש לך את ההוצאות על ביטוח, וביטוח יכול להגיע בין 3 ל-5 אלף בשנה. דרך אגב, אני כבר עשיתי כל מיני סרטונים שאני מספר על השירות שלי ועל... או הדרכת קרב מגז, אתם מוזמנים לעשות חיפוש בערוץ, בהיסטוריה. תלכו לאיזה שנה, שנתיים, שלוש אפילו אחורה, אולי אתם תמצאו. לא, לא נראה לי שלוש, אבל שנתיים, כזה שנה. אז... אני אדבר עכשיו על הכיף. קודם כל, אני חושב כי זה באמת מאוד כיף. זה, תחשבו שאתה מעביר אימון קרב מגע, זה כזה אימון של שעה וחצי, אתה מדריך את החיילים. גם תחשוב על זה בכללי, באמת קרב מגע זה כיף. בכללי הם לא יתלכים מה זה כיף. והחיילים, במיוחד הטירונים, כל היום אוכלים חרא, ומתזזים אותם ממקום למקום, ועושים כל הזמן מטלות, ואז פתאום מגיע אימון קרב מגע, ווואלה הם נהנים מזה, אתם יודעים, רצים, נותנים מגרופים, מכות וזה, בסוף זה קצ משחררים את האגרסיות שלהם, אחרי כל העצבים שהם חטפו מהמפקדים שלהם כל היום. וגם כן, בתור מדריך, אתה יודע, כאן מסתכלים עליך בעין, בעין, בעין סמכותית כזאת. זאת אומרת, אתה כן, אתה, אתה סמכות, אם אתה נגיד רוצה עכשיו להפיל בן אדם על עשר. אז אתה תגיד לו ליפול על עשר, וזה סוג של כמו להיות uh, מפקד כזה מבחינת הפקודות. וזה אני מדבר על uh, מסגרת האמון עצמה, כן? מחוץ לאמון אתה אף פעם לא תגיד לו בתור מדריך פה לעשר. זה, זה כבר העבודה של המפקדים, אבל מה? כשהם בעולם, כשהם תחת הידיים שלך, אז המפקדים יושבים בצד ואתה עושה את כל העבודה בשבילם. תחשבו שזה אפילו המפקד זה כמו סוג של אבא ואימא שלוקח את הילד שלו לחוג, והילד, ועכשיו האבא אומר, טוב, עכשיו הוא, הוא אצלך, אני, אין לי כוח להתעסק איתו, עכשיו זה הזמן שלי לנ כן, אבל שים לב רק שכשאתה נותן עונשים, אז אתה צריך לעשות את זה עם טקט. מה זאת אומרת? אתה לא פשוט יכול לבוא לבן אדם ולהפיל אותו, אחרת הוא יושים עליך זין. צריך להבין שהוא עושה כנראה משהו לא בסדר, ובגלל זה הוא קיבל את העשר שכיבות צמיחה המעצבנות האלה. ואם אתה מבין את העניין הזה של מתי לתת עונש ומתי לצ'פר, אז באמת החיילים ממש יכולים לאהוב אותך. אצלי במקרה שלי, אני מאמין שרוב החיילים היו לפחות בסדר, ואפילו אהבו אותי, ותמיד ראיתי שהם אומרים לי שלום המדריך, גם כשה סתם ככה, אז אומרים לי שלום המדריך, בוקר טוב, אומרים אה הנה המדריך קרב מגע, כאילו אתם יודעים, זה להיות מדריך של טירונים, זה להיות דמות כזאת, זה ממש להיות דמות שהם רואים אותך פעם ב כזה, והם יודעים טוב טוב מה אתה עושה, והם עברו איתך ככה דברים כיפים ומגניבים, אז הם יודעים את המקום שלהם איתך. מה שנגיד, זה לא כאילו להיות עכשיו סחבק איתם, זה לשמור איתם על דיסטנס, אבל כן, אבל זה מאוד נחמד, זה שובר שגרה. דבר שכן חשוב לציין, שבגלל שזו תבנית מאוד מאוד ברורה ומסוימת של אימונים, זאת אומרת אימון ראשון זה מכות ידיים רגליים, אימון שני נשק וחטיפות נשק, ויש גם אימון של פאבה שזה חיפוש ומעצר. זה לא השם הרשמי, זה בערך משהו כמו שאתם עוצרים ערבי חשוד, עושים עליו חיפוש, ובמידה ואתם מוצאים עליו איזשהו משהו שהוא הסליק בבגדים שלו, אז אתם לוקחים אותו להמשך מעצר ברכב. ובגלל שזאת כזאת תבנית ברורה ומוגדרת ואין יותר מדי חידושים באיזשהו שלב זה קצת יכול לשעמם תחשבו, אתם מעבירים עוד אימון ועוד אימון ועוד אימון ועוד אימון בערך אתם כבר כיסיתם את כל האימונים שיש מה זה בערך? זה כולה זה שבע, שמונה סוגי אימונים אם אתם ממש מתפרעים ויש לכם זמן עם איזושהי פלוגה אז אתם יכולים לעשות לה מעגל קרבות אבל בשביל זה אתם צריכים להכין אותם לזה זה ממש לא שמונה אימונים שמספיקים לזה וגם אתם יודעים, אתם לא יכולים בסופו של דבר לחדש יותר מדי, יש צבא והוא הגדיר את האמונים שהוא צריך להעביר לחיילים וזאת העבודה, אתם עושים את העבודה שלכם. דבר אחד אחרון שאני רוצה לציין זה שתלוי איך אתה מגיע למדריך קו מגע. אתה יכול להגיע למדריך קו מגע בשני מסלולים עיקריים, אתה יכול להתגייס כמדריך קו מגע, דרך אגב זה משהו חדש, בעבר לא היה את זה. ממש התפקיד שלך מוגדר בשלישות על הנייר כמדריך קו מגע. אני אישית הייתי על הנייר כמדג. או שאתה יכול להתגייס ללוחמה או חטיבה לוחמת כלשהי, לסיירת כלשהי ומשם אתה יוצא לקורס ואז חוזר ליחידה ומדריך את החיילים קרב מגע. עכשיו אני חושב שאם אתה רוצה מצד אחד כן להיות לוחם עם רובי 07 ותעודת לוחם וגם להדריך קצת קרב מגע מדי פעם אז אני חושב שזה טוב שאתה יכול ללכת להתגייס ללוחמה ואז משם אתה לקורס קרב מגע אבל אם אתה רוצה רק קרב מגע ורק להתעסק בזה כל השירות, אז תתגייס פשוט לתפקיד כי זה שאתה תהיה באיזושהי יחידה לוחמת, למשל בגדודים של צנחנים, לא אומר שאתה, אם בכלל תתעסק בקרב מגע. אני אגלה לך סוד קטן, בגדודים הלוחמים הרגילים, בקושי מתעסקים בקרב מגע, וגם אם אתה תעשה קרב מגע, זה לא יהיה כמו להעביר את זה לטירונים, שזה, שזה יהיה מלא במשמעות ומקצועי, אלא סוג של... אתם יודעים, סוג של יזרקו עליך זין, כי אין מה לעשות. אתה, אתה יודע, זה גדודים, והאווירה שם היא שונה, אווירה שהיא די שכונתית כזאת, לא רצינית. אבל אם תתגייס לסיירת, ממש תשרת כלוחם, ואז תצא ותחזור ליחידה, אז אתה באמת תאמן את הטירונים של הסיירת, קו מגע. אז זהו חברים, זה סוף הסרטון. מקווה שאהבתם, נהניתם, צמנו עכשיו אם אהבתם, ונתראה בו.